קום. היי חמודים, אתם יודעים שאבא נמצא במילואים בצפון, מקלחת לא עשינו יומיים, אבל ברוך השם, בסדר, מחכים לבית. אז אתה בטח ממש מסריח, אה? רמת הסירחון שלי מ-1 עד 10 זה בערך 9.9. יחסי את ג'יפה אחד. זאת המקלחת של משפחת יחיאל. קטנה, ג'יפה, מלאה בעובש, אבל מכילה אותנו. שוברים לנו את הבית! הוא שובר הכל! הוא ימות מזה, הוא לא יאמין שזה מה שאני עושה לו. פה יש לו כאילו את השקט שלו. לפעמים אני צריכה אפילו להגיד לו, יאללה, קדימה, כאילו תזדרז. יעקב נמצא כבר 3 שבועות במילואים. אני לא רגילה להיות לבד, אני בדרך כלל רגילה שהוא איתי כל הזמן, הוא הצל שלי, הוא הגב שלי, הוא התמיכה שלי. כל מה שאני רוצה לעשות הוא דוחף אותי, הוא בשיגעונות שלי. וזו הפעם הראשונה בחיים שאני עושה משהו בשבילו, שאני עושה משהו לכבודו, לבד. מה עשית? אני בהלם. יפה. ברצינות, עשית את זה לבד? טוב. ממי. אני יושן. פשוט הזוי. איך לא אמרתם לי את זה? איך אתם לא אמרתם?